סבתא בדיה. סבתא בדיה באה לי בחלומות. שתינו יושבות במספרה עם קירות צהובים, והיא מחזיקה תיק קטן ושחור צמוד לגוף. ואומרת לספרית, אני לא חשוב, תעשי לה קודם. והספרית מתחילה לדרג לי את השיער, היא קוצצת וגוזרת, ומלמלת עם הרדיו שבעלה קיבל מהתעשייה האווירית את הספרה של אריסן. סבתא בדיה מסתכלת עליי דרך הראי ואומרת, כמה יפות הפנים שלך, כמו הנוף של דמשק. ואני משיבה למבט ורואה ניצוץ של געגוע, אולי לנוף של דמשק. הספרית שואלת, מה, אתם סורים? איזה קטע, גם שכנים שלי, אנשים טובים הסורים. וסבתא בדיה אומרת לה, תהי בריאה, כולנו יהודים, והן מחייכות. סבתא מספרת לי ולספרית איך התחסדה לאשתו של נהג מונית ערבי כדי שיבריח אותה מסוריה לארץ לבעלה אמיתי. הספרית לא עושה מסטיק ואומרת לה, די, באמת? תשבי, באמת? וסבתא שלי אומרת, באמת, באמת, ככה זה היה פעם. הספרית הולכת לשטוף ידיים וסבתא בדיה באה מאחוריי. מניחה את ידיה על כתפיי ואומרת, את רואה? ככה את יותר יפה, כמו יעלום. ופתאום אני בוכה. אני מניחה את לחיי על אחת מהידיים שלה והיד שלה חמה ורכה. היא מסתכלת עליי, מוחה לי דמעה ואומרת, למה בוכה? מי עשה לך משהו? למה דמעות? את רעבה? ואני מחייכת קצת בין הדמעות ואומרת לה, אני מתגעגעת אלייך סבתא, אני מתגעגעת אלייך. ואריסן כבר לא שר. הספרית עוצרת ובואה בשתינו. סבתא שלי שותקת לרגע ואז לוחשת, אבל למה את מתגעגעת? אני פה, לאן יש לי ללכת? אני פה. ואז אני מתעוררת. ואין סבתא ואין ספרית והבית ריק. ואני משאירה ככה את הדמעות, כמו שהן, כמו הגשם בדמשק. תודה רבה.